שלום, מה קורה אחים שלי? כאן גור מדן בעוד סרטון שלי, והיום אני גם עם העוזר שלי מעיין. קוראים לו מעיין, החבר הוותיק שלי. אז היום נעשה ניסוי שקוראים לו הארגז מתפרץ לתוך כוס לקערה. אוקיי? אז כל המצרכים של הניסוי זה סודה לשתייה, כף, מגש, סתם צוחק, צחוקים. מגש קערה, כוס וסודה לשתייה. אז מהלך ההכנה. מעיין, שפוך לי חצי כוס של חומץ לתוך הכוס. חצי כוס, שמעתם? יותר זה לא טוב. זהו. עכשיו, מעיין, שים לי שתי כפות. רגע, שים לי לפה, ככה לכוס, שתי כפות של סודה לשתייה. ויודע מה? כף זה מספיק. כדי גם ככה להתפרץ פה בשנייה. לא, יודע מה? שים כזה הר בתוכה. ככה. כן. זה לא סוכר, זה סודה לשתייה. וטאדאם! מקווה שנהנתם. אם נהנתם, תירשמו לערוץ, וכמובן שתשימו לייק. ביי!